ראשון עולה עמוד, חתן הבר מצווה וכבוד. כבוד. Oh, you got to do the bracha first. First point to that, kiss it. Right? Kiss your tits it. Now you do the berkua. Oh, hold on. It's on. It's on at least you'll be. Ah, okay. So did it. Ah, okay. So you do berkua to the name. Baruch Adonai Mevorach Le'olam Va'ed. No, this again. Right? What we just said. Baruch Adonai Mevorach Le'olam Va'ed. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. האזינו השמיים ואדברה, תשמע הארץ ומריפי יערוף כמטר לקחי, תזל כטל אמרתי, כסעירי מלא דשא וקרובי מלא יסר. כי שם אדוני יקרא אבו גודל אלוהינו. הוא לא קרא שלושה? לא, לא חדן, אינה, אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו ואת חיי האמת, העולם נטל בתוכנו. ברוך אתה אדוני נתן תורה. אמן. שני הרבה יעמוד לכבוד, יעמוד חברנו ירתן. You want me to continue or to stop? Keep filming. Okay. The Hatan של הבר מצווה, עקיבא בן ישראל בועז. עקיבא בן ישראל בועז, מלכה אדם וברך אתם. בעזרת השם, לא סתם קראו לך עקיבא. שבעזרת השם אתה תהיה כמו רבי עקיבא, תגיד אמן. אמן. תזכה בתורה. אמן. תזכה בחיי אביך וחיי אמך, לגדול בתורה, להקים בית נאמן מישראל, בעזרת השם נראה אותך בשמחתך, אחרי לרצון, ונאמר אמן. סימן טוב ומזל טוב, מזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב, מזל טוב וסימן טוב, יהיה לנו. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני ברוך שמו אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. צור תמים פעולו, כי כל דרכה המשפט אל אמונה ואינה וצדיק וישר הוא שיחת, לא בניו ומה דור עיקש וקטלתו, הלא אדוני תגמלו זאת, עם נבל ולא חכם, הלא הוא אביך, קניך, הוא אסך ויכונו נעך. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שנתן לנו תורתו תורת אמת וחיי העולם אתה בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. שקיה. אוקיי. נאו. You appointed a spot that we're going to read.
ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור, שאל אביך ויגדך, זקניך ומולך, בין חיל עליון גויים, להפרידו בני אדם, יצא גבולות עמים למשפר בני ישראל, ימצאו בארץ מדבר, כי חלק אדמי עמו, יעקב חבל נחלתו, ימצאו בארץ מדבר, ובתהו ילל ישימון, ושבבנו יבננו, יצרן כישון עיניו. אינו. כנשר יחכינו, על גוזליו ירחף, לפרוס כנפיו, יקחהו, יישאו, יקחהו, יישאו על עברתו, אדוני בדד נחלתו, ינחנו, ואימו נחלו. Show me where you ended. ברוך אתה אדוני, מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם. ברוך אתה אדוני, נותן התורה. אמן. מזל טוב. גדל ויתקדש מרבה. אמן. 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 ישם רבה מברך לעולם לעלמל מיה יתברך וישתבח ויתפעל שם שם ריחו. וישתבח ויתפעל ותרומה ויתנסה ותדר ותלב ותלה לשמי הדוגלשה בריחו. אמן. חתה שירתה תושבי חבצה ונחמתה למרן בעלמה ואומרו אמן. אמן. מזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. סימן טוב ומזל טוב. מזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב, מזל טוב וסימן טוב יהיה לנו. ברוך שפטרנו מעונש הלזה. מה זה טוב? מה זה טוב? עכשיו אתה לבד. עכשיו אתה אחראי לכל המעשים שלך. עכשיו הוא הפיילוט. עכשיו אבא שלך היה אחראי עליך. אם היית עושה משהו לא בסדר, הוא היה לוקח את האחריות עליך, את העבירות עליך. מעכשיו אתה הגבר, אתה לוקח על עצמך את כל האחריות. עשית דברים טובים, אתה מקבל שכר. עשית חס וחלילה עבירה, עכשיו, you are the pilot, he is the co-pilot. Before it was the end, the reverse. He is the pilot, he is the co-pilot. You are the second pilot. Do you want to stop? Yeah.